אני חושב שאנחנו סובלים מעודף של חקיקה ועודף של שלטון חוק ועודף של מעורבות של מה שאנחנו קוראים מדינה או שלטון החוק בתוך החיים שלנו. היינו רוצים לראות יותר רפורמה, יותר לעשות את הדברים יותר טוב מאשר להמיס על האזרחים יותר. ואני חושב שבזה שאנחנו נהיה יותר קשובים, יותר עם הפנים לאזרחים, וניתן להם באמת פתרון לבעיות שלהם, ולא לאנוס אותם עוד יותר, זה, ככה אנחנו בעצם, כמו שאמרת קודם, הבשורה של היהדות. מה, במשפט אחד, כל המדיניות שלנו, מה המשפט? ארץ גדולה ומדינה קטנה. אנחנו רוצים את כל הארץ, אבל כמה שפחות מדינה. נכון? מה זה אומר כמה שפחות מדינה? זה אומר כמה שפחות מעורבות בחיים שלך, כמה שפחות ידיים בתוך הכיסים שלך, וכמה שיותר אחריות שאנחנו מעבירים חזרה לידיך, מחזירים לך את הילדים שלך למאנשים, אתה תחליט איפה לחנך אותם, אתה, במילים פשוטות, אנחנו נותנים לך חירות. תשמע, זה לא נכנס בדיוק להגדרה של הליברליזם, כפי שהוא מלמד אותה 20 שנה, מה לעשות? בסדר, אוקיי. אבל זה חירות. זה חירות. וכל הנפשות המסכנות שולחות שבי אחר הרעיונות היפים הללו, אבל בעצם הרעיונות הללו אומרים מה? יש לך חירות, אבל כשאתה אצלי בכיס. כי רק האדם במרכז. ומי הוא האדם שבמרכז? אהרון ברק, הכל שפיט. אני היה במרכז. אני מחליט מהי חירות ומהי לא חירות. ואפילו אני יודע את אותו ממך בזה, כן. אנחנו מבינים שמה שפותח כאן באמת את היכולת להיות אנחנו, להחזיר לנו את הזהות שלנו, את החירות שלנו, את המשמעות של החיים שלנו כאן, ולהפסיק להתערב לנו בחיים. באמת לתת לך את הבחירה החופשית שלך. להאמין בך, להאמין בעם הזה. מדינת ישראל היום יכולה בקלות להיות אחת המדינות העשירות ביותר בעולם, אם לא העשירה שבהן. זה כבר לא רק אני אומר את זה, שמעתי את זה מגלעד אלפר שהיה כאן לפני חודש ומאחרים. במקום זה, אנחנו עובדים הכי קשה, יותר שעות מכל מדינה אחרת, מדינה מפותחת אחרת, מרוויחים הכי פחות ומשלמים הכי יקר. למה? למה? כי מישהו החליט שהוא קובע מה זה ליברליות, הוא קובע מה במרכז. כל מדינות ערב מתפרקות, אין כבר שום צבא מולנו, אבל צהל יותר גדול ומנופח ותקציב הביטחון יותר גדול מאשר אי פעם בעבר. אבל החשבון מי זה? החשבונך. כן? כלומר, אנחנו רוצים ארץ גדולה רוחבה, כי זאת ארצנו, כי זאת זהותנו, כי זאת הארץ שבה אנחנו יכולים להגשים את יהודנו. אנחנו לא חיים פה כדי לחיות, רק כדי להתקיים. את זה אפשר לעשות גם באוסטרליה. יש לנו בשורה לבשר מהארץ הזאת. אנחנו רוצים את כולה, היא קדושה לנו. אבל מדינה קטנה ומצומצמת. כמה שפחות מעורבות של המדינה בחיי האזרח, זה מה שאנחנו רוצים.